צהריים טובים, שלישי לשישי 2024, כפי שאתם יודעים, 42 מעלות חום, הנה יש לי פה מדד, 42 מעלות חום, דווקא רצתי בצהריים ולא בבוקר, בשיא החום, 42 מעלות חום, שימו לב איזה חום, תראו את השמש, רצתי בשיא החום, 42 מעלות צלזיוס, מטורף, תלוי למי, לי זה לא מטורף, אני חושב שבן אדם שהוא רץ בחום בשמש זה הכי בריא, הפוך, אומרים לכם אל תרוצו בחום, אל תרוצו בשמש, שימו שמש סיזוף, תברחו מהשמש, לאן תברחו מהטבע, לאן תברחו מהשמש, שזה הדבר הקדוש ביותר והטהור ביותר. אתם האנשים הלא קדושים, אתם האנשים שצריך לברוח ממכם. שמש, טבע, שמיים, 40 מעלות, 50 מעלות, 100 מעלות, זה הבריאה, זה הטבע, זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו, זה הדבר הכי טהור והכי בריא, לעשות ספורט, להתמזג איתו. החום והשמש הוא לא סכנת חיים, הוא בריאות חיים. ויטמין C וויטמין D ונכנס להור, לעצמות, מחזק את מערכת הסירקולציה של הגוף, אנחנו מתחילים להזיע, הנקבוביות נפתחות, נושמות, אתם נושמים, הגוף יודע לקרר את עצמו, לבסט את עצמו לפני החום. אני לא מרגיש טיפת חום, טיפת חום. ואתם באים ואומרים לי לא לרוץ בשמש, לרוץ בקור, לשים שמן שיזוף, לשים כובע, זה סכנת חיים. אתם סכנת חיים, אתם הסכנה, אתם שיושבים במזגנים שלכם ונושמים את ה-CO2, הפחמן דו פחמני, אתם נושמים את הקיה של עצמכם, אתם הסכנה שבורחים מהשמש והאור שלכם לא מקבל ויטמין C, ויטמין D, מקבלים מחלות, גירודים באור, סרטן. אתם המסכנים פה, לא אני, לא הטבע, לא השמש, לא אלוהים, זה הבריאה, זה הדבר הקדוש ביותר. וכשאתם רצים בשמש, אתם חלק מהבריאה, אתם חלק מהטבע, אתם חלק מהסירקולציה הטבעית של מערכת החיסון. אתם הבעיה, אתם הפחדנים, אתם הלוזרים. תודה, יום טוב.